מה הניסיון שלך? אני הייתי במשך שנתיים וחצי כתבת תחקירים בערוץ 9, ולפני זה עבדתי בווסטי, היום אני כתבת תחקירים במערכות של ערוץ 10 וערוץ 2. מהיום שאני הגעתי לתקשורת, בערך 5 חודשים אחרי שהתחלתי לעבוד בעיתון ווסטי, אני קיבלתי טלפון ממרינה סלוטקינה, והיא אמרה לי, אני מבקשת שתאמיני לי, כי מה שאני אספר לך, את לא תאמיני, אבל לפחות תני לי שעה להוכיח לך שאני צודקת. אני הגעתי ללשכה שלה ושם חיכו לי 5 נשים. ואמרה לי, לנשים האלה לקחו את הילדים, והם לא עשו שום דבר. אני הסתכלתי עליה במבט של יוזה, מה זאת אומרת לקחו את הילדים והם לא עשו שום דבר? הרבצתן, חנקתן, הדבעתן, השפלתן, מה עשיתן? אמרו לי, לא עשינו כלום. אני חייבת להודות, אני לא האמנתי. אבל כעיתונאית חוקרת הלכתי, אמרתי, אם הם כל כך מנסות לשכנע אותי שהם צודקות, לכל המועט אני אבדוק. ואני ראיתי תזכירים, של מסוגלות הורית. ותסקירים פסיכולוגיים, ואני דיברתי עם מומחים בעלי שם במדינת ישראל. נכון, יש פסיכולוגים ורופאים שאף אחד לא מכיר, שיגידו שקנו אותם בכסף, לא אמת. עם המפורסמים שה-800 שקל של המסוגלות הורית לא גרמו להם לקלקל את שמם. והם טענו... 800 שקל. 800 זה של הרווחה. ונקפתי במספר מקרים. ואני ראיתי שזה הורים כשרים, הורים טובים. לכל אחד מאיתנו, ואני אמא לשני ילדים, לכל אחד מאיתנו יכולים לבוא עם תלונות. כי כל אחד יכול לבוא עייף מעבודה, וכל אחד יכול לא לבשל היום ארוחת צהריים. זה קורה לכולנו, כולנו בני אדם. אבל בתוך המסוגלות ההורית, של לדאוג לילד שלך, לאהוב אותו, לדאוג לכל הצרכים שלו, לבריאות הפיזית והנפשית שלו, להתפתחות התקינה שלו, הם עשו הכל. נכון, הבגדים לא היו יקרים והצעצועים כמעט ולא היו. כי האמא הייתה צריכה לקנות לחם לפני שהיא קונה צעצועים בטויז אר אס. ומאותו רגע, אני חושבת שאני הקדשתי את העבודה העיתונאית שלי להוצאת ילדים מהבית. כשאני נפגשתי פעם ראשונה עם לורי, היא אמרה לי, הכתבה לא תצא. כשנפגשתי פעם ראשונה עם וירוניקה ברומבר, היא אמרה לי, הכתבה לא תצא. אתם כאלה סקפטיות. וכשנפגשתי פעם ראשונה עם רבים מהקהל הזה, הם אמרו לי, הכתבה לא תצא. הכתבות יצאו. זו השיטה שלכם אז. זה אומנם לקח המון זמן. היו כתבות שצברו אבק במשך חודשים, ואני מתביישת ואני אגיד שהיו כתבות שצברו אבק גם במשך שנים, אבל בסוף הם יצאו. כנראה כי אני מספיק מטורפת ועקשנית, אבל אני כן אגיד שבקטע שהוקרן פה כשחנה סלוטקינה הראתה את הקטע של אימא שלה, הייתה שם חברתי הטובה חנה סלוטקי. וכשהייתי אצלה בריאיון, היא הזמינה משטרה. היא הזמינה משטרה כי היא האשימה אותי שאני משתפת פעולה עם מרינה סלוטקינה, ושאני למעשה השופר שלה, ושאני מאשימה את פקידות הסעד בבית הכסף ובחטיפת ילדים. כאשר אני למעשה שאלתי אותה, האם יש איזושהי תועלת כספית למשרד הרווחה מהוצאת ילד מהבית? כאשר שאלתי אותה, האם עולה לגדל ילד 17,000 שקל? היא אמרה לי שאין לה מושג על מה אני מדברת. תבדקי את הג'ינס.
ג'יפ בחנייה. מספיק, הסיפור הזה צריך לחתוך אותו חד וחלק, שאנחנו מאשימים את העובדים הסוציאליים ברווח כספי. אנחנו לא מאשימים את זה, אנחנו מאשימים את המערכת, אבל שאתם פוגעים בעצמכם ובנו, שאתם מעלים את הטענה הזאת שאתם מקבלים כסף, זה יורד מהפרק. יוסי, מה היו התגובות, יאללה, בואי רגע נסיים את זה, מה היו התגובות לכתבות שלך? היו תגובות. משהו זז, משהו עקרוני או משמעותי זז? היו מקרים שאני הצגתי שבסופו של דבר הילדים הוחזרו למשפחות. הוחזרו למשפחות? הוחזרו למשפחות, אחרי הרבה מאוד ימים. אחרי שאיימו עליי שאני בחיים לא אעבוד יותר במקצוע הזה. מי איים עליי? חנה סלוצקי בין היתר. עם זאת, לאחר הרבה מאוד נדנודים ופרסומים וכיוצא בזה ומצלמות נסתרות בתוך ועדות החלטה ומצלמות נסתרות עם פקידות סעד, ואני אפילו לא אתחיל לפרט מה היה שם, כי אם אני אספור כמה פעמים הזמינו למשטרה בתוך ימי הצילום, אני פשוט צריכה לנקוב את כמות ימי הצילומים. לא היה יום צילום שלא הזמינו משטרה, כי אם אני הגעתי למרכז חירום, הזמינו משטרה. אם אני הגעתי למסילה, הזמינו משטרה. אם אני הגעתי למשרדים של פקידות צעד, ודאי שוודאי שהזמינו משטרה. אבל בסופו של דבר הילדים, חלק מהילדים הוחזרו, אבל יש ילדים שלא הוחזרו. יאנה, אתם מתארים פה מערכת חשוכה לגמרי, יוסי, זאת האמת. אני עד כדי כך לא ידעתי את החומרים האלה. אני, שאני חיה די תקשורתית, לא ידעתי שמץ ממה שקורה פה. ואם מה שקורה פה הוא אמת, לא הצלחתם להעביר את המסר. אני אומרת לכם חד וחלק. אני רוצה להגיד לך משהו. אם במדינה הזאת מוציאים ילדים מהארץ תמורת קופונים, מהבית, תמורת קופונים, תמורת זה שמישהו גוזר קופון, המסר הזה לא יצא החוצה. אני רוצה להגיד לך שני דברים בקשר לזה. מה אנחנו מדברים פה על ההתייחסות של התקשורת לכל הנושא הזה, ויש פה שתי בעיות. בגלל שאני עובדת כבר 4 שנים האחרונות בטלוויזיה, אז כשאני באה לעורך ואני אומרת לו, יש לי סיפור מדהים על הוצאת ילד מהבית, על פקידת סעד שמסלפת עובדות מכאן ועד להודעה חדשה ונוהגת בניגוד להוראות השופט, אז הוא אומר לי, ומה אני אצלם? רגע, שנייה, אני... וזה בעיה, וזה בעיה, שנייה, זה א', בסדר, אני מכירה את הדבר הזה, אבל זה הדיון השולי. רגע, אני רוצה, יאנה, יש לנו מרחבי זמן ואת לקחת המון. חנה בית הלך. אני רוצה להחזיר את הדיון הזה למינוף באמצעות התקשורת, מכיוון שאני חושבת שזה... כן, אני חושבת ש... אני חושבת שבמקום, בואו קצת נפסיק לדבר על עצמנו, לדעתי, אנחנו מתקדמים את הנושא הזה. בדיוק. אז אני רוצה טיפה להתמקד בסיפור של המינוף. קודם כל, אני מייצגת פה את המקום של הרשת החברתית. אני לא עיתונאית, אני עובדת עם כל האנשים הטובים האלה, ואני באמת חושבת שהעבודה הנכונה זה גם העבודה שלמשל יש את הקבוצה של זעקת האימהות, שעושה כזה כאב ראש לרווחה, שהם אפילו עכשיו מגישים הצעת חוק כדי להשתיק את הקבוצה. יש הצעת חוק, וחנה סלוצקי, אני שמעתי אותה אומרת במו אוזניי, וגם זה היה בשידור עם אסתר, שהם רוצים לעבוד בשקט בלי לחץ מעמותות ומאנשים באינטרנט, וכשאנחנו היינו בפגישה שחנה סלוצקי הייתה בה, היא אמרה בקול רועד שהיא מבקשת שנפסיק עם הפייסבוקים האלה. זאת אומרת, שיש פה בעצם מינוף תקשורתי חדש, אני חושבת שהוא עבד יפה מאוד עם המומנטום של החשיפות של נעמה, ואחר כך עם החשיפות של כולכם,
שזה בעצם העבודה ברשת החברתית ועבודה באינטרנט. בשיתוף פעולה באמת בין כל מי שפועלים פה ברשת, ובאמת אני לא יכולה כבר לספור את מספר הפעמים שעליתי לשידור אצל יעל דן. אגב, זה גם קשור כל הסיפור הזה לנושא של חוק חזקת הגיל הרך, בואו לא נשכח. אז כל הפעמים שעליתי לשידור אצל יעל דן ושהתראיינתי לכל מיני עיתונים ולכל מיני רשתות טלוויזיה, והייתי בתוכנית בוקר פה, בתוכנית אחרת שם, זה הכל מתחיל מהאינטרנט. זאת אומרת, המינוף שלנו לתוך התקשורת הממוסדת. עכשיו, עוד מילה קטנה שאני רוצה לבוא ולהגיד, לגשת, להגיע לקהלים מאוד רחבים, ונעמה עושה שם עבודה מצוינת. אני חושבת שיש לנו הרבה מה להגיד. ערוץ אחד, הערוץ הציבורי. אני מצטערת את המיקרופון, כי אני חייבת לו... תכף, הערוץ הציבורי. אנחנו, באמת יש המון, המון באמת לחץ של, של בעלי הון על, על, על הערוצים המסחריים, ובאמת יש לנו שותפים נהדרים גם בערוץ הציבורי וגם בגלי צה"ל, שהם לא ערוצים מסחריים. זאת אומרת, אנחנו צריכים גם לחשוב את זה. זאת אומרת, המחשבה שלנו צריכה להיות קצת יותר רחבה באמת בהסתכלות הזאת על התקשורת, מכיוון שמה שוורד יכולה לעשות, יכול להיות שכתב בערוץ 2 לא יכול לעשות, אוקיי? מכיוון שכבר קרה לנו בעבר שמרב בטיטו עשתה סדרת כתבות מדהימה, חטפה לראש. ולמה היא חטפה לראש? כי מי שהיה שר הרווחה צלצל לעיתון והכתבות שלה הורדו, והיא עוד ננזפה על כתבה שהיא נשלחה לעשות, או על תחקיר שהיא נשלחה לעשות. זאת אומרת, באמת כל ערוצי התקשורת המסחריים, אנחנו צריכים להגיד תודה בכל פעם שהם עוזרים לנו. וזה כולל, אגב, סרט ישראל היום, כי גם הם בעלות של בעלי הון. אבל אנחנו צריכים גם לזכור שאנחנו קרה פה בשנה האחרונה משהו נורא נורא משמעותי, וזה בזכות, הרבה מאוד בזכות גם העבודה שלכם באינטרנט, ובזכות זעקת האימהות, ובזכות כל הדברים האלה, קרה משהו מאוד מהותי, שזה באמת התקשורת הלא מסחרית הרימה גם את הכפפה, אוקיי? וזה חשוב וזה משמעותי. אני חושבת שבאמת השיתוף פעולה הזה בין האינטרנט לבין העיתונות ולבין המדיה לבין הוא מאוד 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 חשוב, ותמשיכו, ואנחנו נמצא את הדרכים להמשיך גם אם יהיה חוק, אוקיי? נעמה, רצית